كبري الله أكبر كبري الله أكبر هو متكركب على يدي שוטרים אתם חיים בגן עדן, אם הייתם במדינה ערבית היו שוחטים אתכם מזמן, בלי משפט בלי כלום. אתם פה במדינת ישראל חיים בגן עדן, דמוקרטיה למופת. כן, הוא מדבר בלי סוף. יענה לשאלה שלי, אתם בגן עדן כאן. הוא יענה לך אחר כך. השנה היא שנת 2022. ממשלת ישראל מחליטה לקבל את המלצת שר החינוך שלה, מיכאל בן ארי, לשרוף את הספרים בערבית. השר לענייני שוויון, יריב לוין, אוסר על ערבים ללכת באותו צד של הכביש שבו הולכים יהודים. הוא עוסק במטאפורה וזו זכותו המלאה. רבותיי. נכון? השר לענייני מיעוטים איתמר בן גביר מנע מערבים להגיע למסגדים בשעות היום. שרת ההיסטוריה יוליה שמאלוב ברקוביץ' הרחיקה לכת והורתה על חקירת נכדו של דן מרידור באשמה של פגישה עם תלמידים ערבים. בחירות באותה שנה, 2022, נבחרו 120 חברי כנסת ללא ערבים. הכנסת הולכת ומתדרדרת, הכנסת הולכת ונהיית יותר ויותר קיצונית, פנאטית, רדודה, הראויה בחלקה לפחות לבוז עמוק. אלה ילידי המקום. תסתכל על חברי הכנסת הערבים, תסתכל עלינו אדוני, תסתכל על הפרצופים של כל אחד מאיתנו. אתה תראה שהצבע של הפנים שלנו הוא בדיוק כצבע האדמה ושל רגבי האדמה, כאשר חלק מחברי הכנסת גם פה וגם שם הצבע של הפנים שלהם הוא כל כך לבן, כל כך לא מתאים לאדמה הזאת, והסיבות הן כל כך ידועות. אדוני היושב-ראש, לשלול זכויות פרלמנטריות מחברת הכנסת זועבי רק בגלל העובדה שהיא עשתה דבר שאתם לא מסכימים לו, מאוד לא מסכימים לו, מאוד לא מסכימים לו. חצי דקה הוא מסיים. רבותיי, נא לא להפריע לי. אתם חושבים שזה משנה את דעתו של מישהו? שזה משנה מצע פוליטי, דרך פוליטי, משנה דעות? אתם חושבים שאתם משפיעים על דרכו של חבר כנסת זה או אחר? איך אמר אלברט איינשטיין, אדוני היושב-ראש? יש שני דברים, רק שני דברים הם אינסופיים: הטמטום היקום והטמטום האנושי. תודה רבה. לגבי הראשון אני לא כל כך בטוח, לגבי הטמטום של חלק מהבית הזה, אוי, תודה רבה. זה ברור.